אני מאוד חוששת שהצבא היה אלים, כפי שהוא היה בפעם שעברה, ואני מאוד מפחדת שהם עיקו אותם קשה והפעילו טייזרים חשמליים כמו בפעם שעברה. אני באתי לחכות לבן שלי יונתן, ואני רוצה לראות שהוא מגיע שלם. היה חשוב לנו לנסות לארגן הפגנה, להראות תמיכה בפעילים, גם בישראלים וגם בבינלאומיים. הגיעו פעילות ופעילים ומשפחות של חלק מהנוכחים, הפעילים הישראלים למשל, שבאו גם לחזק את החברים ובני המשפחה, וגם להביע סולידריות עם עזה. אני מאוד מקווה שמה שהרמטכ"ל אמר, שימצאו איזושהי עילה להאשים אותם, אז יום אחד יאשימו גם את הרמטכ"ל הזה בפשעים נגד האנושות. אני מאוד מאוד גאה בבן שלי. אני חושבת שאלי, יונתן, רעות שנמצאת שם וכל החברה האלה הם בכירי הבנים של המקום הזה, והמדינה בטיפשותה, במקום להלל ולשבח אותם, מתנהגת איתם כמו עם פושעים, בשעה שעם פושעים היא נוהגת בדיוק הפוך. אני די גאה שזה הבן שלי. לפי דעתי הוא הפטריוט הכי גדול, כי הוא מתנגד למדיניות של הממשלה, והוא רוצה שישראל תהיה מדינה יותר ראויה לתושביה.